הם מחפשים אותך כי את המאגנה, והם לא עזבו אותך עד שהם יקחו את הכוחות שלך. את שוכחת שאני חסינה? ואת שוכחת שאני לא חסינה. לא, אביגיל, אני לא שוכחת את זה. ואני מצטערת שהם תקפו אותך. אני אדאג שזה לא יקרה שוב. איך? תצמדי אליי כל החיים? תלכי איתי לכיתה ולדייטים עם גיא? עד מתי אני צריכה לסבול בגלל הייעוד הזה שלקחת על עצמך? לא ידעתי שאת סובלת. אה, לא? איפה היית אתמול בלילה? ישנתי אצל לילה. למה? מה היה כל כך דחוף? אני יודעת שמשהו גדול קורה, פשוט לא רוצה לספר לי. את חושבת שאני מצליחה לישון בלילה? כי אני לא, וזאת לא פעם ראשונה. כל כמה ימים את נעלמת לאיזה מבצע או קרב או מתקפה, ואני לא יכולה לחיות עם הלחץ הזה כל פעם שאת יוצאת מהבית. מה אני אמורה לעשות? לוותר על הייעוד שלי? די עם הייעוד הזה, עוד פעם הייעוד, די. די, את עשית את שלך. תורידי את הטבעת ותהפכי להיות נערה רגילה, שום מליפיק ושום גורמל ושום לא יודעת מה, לא יבואו לקחת אותך אם לא לך כוחות. מספיק קצת עולם, צ'יקה. אני מנהיגה את הקדברות, אבי. הן סומכות עליי. רוצה את אחותי בחזרה. זה נכון שלא בחרתי את זה, אבל אני לא יכולה לוותר על הייעוד שלי. מה עם אבא ואמא? שכחת אותם? הם גידלו אותך כל החיים כי לא הייתה ילדה שלהם. מה אני אמורה להגיד להם אם יקרה לך משהו? רק שתדעי שאם את מתכוונת, תישאר עם הטבעת הזאת איזה מכמה ונוסעת מפה. אבי, את נסערת, תקשיבי רגע. לא, תקשיבי, את צ'יקה. אם את רוצה להמשיך לסכן את עצמך יום-יום, אז אני לא יכולה לעצור אותך. אבל ברגע שאת מסכנת גם אותי, אז אני לא מוכנה להמשיך ככה יותר. אם את נשארת קדברה, אז אני עוזבת את החיים שלך לתמיד. אבי. אני אוריד את הבת. אני, אל תקשיבי לה, היא מזויפת.